כשאני חושב על צמח בר, כמו דם המכבים, או כמו הקוץ, או משהו כזה, גם בהקשר של ההיררכיה של צמחים, צמח בר הוא אולי איזה מין נגזרת מוקטנת של עצי זית או אורנים או דברים שאנחנו רגילים לראות אותם בטבע ויש להם איזה גדילה פנימית. כלומר, גדילה שהיא קשורה לאיזשהו משהו שהוא פראי יותר, משהו שהוא גם בלתי נשלט, הוא גם לא יכול להיות מתורבת באיזשהו אופן. ואני חושב שיש כאן איזה מקום שמפגיש בנראות שלו אצלך את המקום הזה של באמת של תרבות וטבע. כי אם אני חושב באמת על הצמחים האלו, הם הטבע בהתגלמות שלו, זה תמצית הטבע. צמח בר הוא איזה תמצית מסוימת כי הוא גם צופן, איזשהו צופן מסוים. ותנסו לחשוב שבאמת המקום הזה של הכתב גם הוא תמצית של משהו אחר, הוא גם צופן, הוא גם איזה קוד, הוא גם איזה סימן מוסכם למשהו שהוא הרבה יותר רגשי, הרבה יותר גדול. כלומר, מתחברים כאן שני צפנים, בעצם כל קופסה כאן מכילה איזשהו צופן. כלומר, כל קופסה כאן מכילה כאן איזשהו סיפור קטן, וזה לא משנה שזה רק משפט ואיזה מין part object, זה רק איזה חלק קטן, אבל הוא דבר שלם. ותרשי לי דפנה ככה לקחת קצת זמן מהזמן שלך ולקרוא מתוך חדר הרחבי כמה שורות שהיא מדברת על האופציה הזאת של איך בעצם אנחנו רואים איזה דבר שנמצא בתודעה שלנו וגם את המשמעות הזאת של רציתי לנשק אותה בפעם האחרונה, או אפילו את המילה הזאת שאני לא יודע בדם המכבים, אבל הצבע הדמי הזה של התפירה אולי מעורר לי משהו שאולי עורר אצל אנשים שלא יודעים לקרוא את השפה העברית. היא אומרת, חדווה הרחבי, וכל התודעה עטופה וזכוכית מרהיבה. בלי אלוהים סביב לה, בלי מקום מאת אלוהים, בלי יראת אלוהים, בלי סמכות שתגיד לה, עמדה לה פתאום בטווח החיים ובכתה. הכבוד שאת נותנת למילה, המילה הכתובה, הכבוד שאת נותנת לשפה, הכבוד שנתת לשפה, בעצם את אומרת, אני מתחילה כל דבר מהמילה הכתובה, מהדבר הזה, מעמיד בעצם בפנינו כאן אתגר אדיר, כי את הולכת לאמת בעצם את האומנות שלך, את עבודת הזכוכית עם העבודה הזאת, עם הקליגרפיה שכבר הגיעה למיצוי הגבוה ביותר. כלומר, את באה ולוקחת כאן שפה, כתיבה ומאמתת אותה עם הצמחים האלו ובעצם את צריכה כל הזמן לנהל איזשהו מערך כזה ששום דבר חלילה לא יפחד משום דבר. ששום דבר לא כלומר שדבר יתמוך בדבר ודבר יהיה חזק מול דבר. ואני חושב שזה אולי הכוח הגדול של העבודה שלך דפנה.